כאשר עם ישראל נמצא במצב של צער, במצב של צרות ומצוקה, אחד הדברים החשובים ביותר שעלינו לעשות, ואנחנו יכולים לפעול בזה הרבה מאוד, זה התפילה לקדוש ברוך הוא שירחם על עם ישראל. עכשיו זה עת, יש בשמיים עת רצון. יש עת רצון של להמשיך ולגלות רחמים גדולים, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תבקשו את זה ממני. תעלו את זה בבקשה, בתפילה, בפנייה אליי, ואני אגלה לכם את הרחמים האלה. כל המאורעות מראים שאנחנו עכשיו נמצאים במהלך שכל העולם משתנה. כל עם ישראל משתנה, כל המדינה משתנית, הכל משתנה בכלליות ובפרטיות. כדי שהשינוי הזה יהיה בדרך של רחמים וחסדים ולא חס ושלום דינים קשים, זה בידינו. על ידי שאנחנו מתעוררים בתהילים, בתפילה, בבקשה לקדוש ברוך הוא, על ידי זה אנחנו ממשיכים שזה את כל הדרך שאנחנו צריכים לעבור, שאנחנו כולנו מקווים שזה ממש בקרוב, הדרך של הגאולה, ואיך שלא יהיה, על ידי התפילות שלנו, הכל יהיה ברחמים ובחסדים. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.